לטענת חוקרים ימיים, המערכת האקולוגית של שוניות האלמוגים היא הפגיעה ביותר בהתחממות הגלובלית. החוקרים אומרים שעלייה ברמת הפחמן הדו-חמצני מעלה את חומציות מי האוקיינוסים, ושהאלמוגים עומדים בפני מאבק הישרדות כמעט בלתי אפשרי. אלקהורן הוא אלמוג הנפוץ בים הקריבי, וכבר מוכר כזן נכחד. מאז תחילת שנות ה-80, האוכלוסייה שלו פוחתת באורח דרמטי. לדברי הביולוג הימי קריס לנגדון, האשמים העיקריים הם בני האדם. Since the start of the Industrial Revolution, we've released tremendous amounts of CO2 into the atmosphere, and about 25% of that is taken up by the ocean each year. And that's a very good thing, because global warming would be much worse today if that wasn't happening. But the downside is, as the oceans take up CO2, it makes it more acidic. And as the oceans become more acidic, it puts certain organisms under stress. האלקהורן מתרבה על ידי שחרור מיליוני ביציות וזרעים שמתפזרים לתוך המים. החוקרים אומרים שעלייה בחומציות מפריעה לתהליך. תוצאה נוספת של ההתחממות הגלובלית היא הלבנת האלמוגים. ההלבנה הורגת אותם במהירות העולה על קצב התרבותם. הביולוגית הימית רבקה אולברייט אומרת שגם אם האלמוגים מצליחים להתרבות, קצב הגדילה שלהם יורד דרמטית בגלל החומציות. We are affecting the rate of the chemistry of the oceans at a rate that has been unprecedented. It's happening on the order of hundreds of years as opposed to thousands of years, which has happened in the past. And so the likelihood of these organisms being able to adapt is very small. חומציות ותופעת ההלבנה הם רק שתיים מהתופעות הפוגעות בשוניות אלמוגים בכל העולם. חוקרים צופים שזיהום דייג מוגבר ומחלות יגרמו להכחדה של זנים רבים של אלמוגים בעתיד הקרוב. Because we're losing corals at an unprecedented rate, we need to be replacing them at that rate. And this study indicates that ocean acidification is interfering with that ability. אולברייט אומרת שהדרך היחידה לשחזר את האיזון הכימי של האוקיינוס היא באמצעות החלפת דלק המבוסס על פחמן במקורות אנרגיה חלופיים. אך היא מודה שבעתיד הקרוב זה כנראה לא יקרה.